שלום וברוכים הבאים לוידאו נוסף של ברנד ומיתוג אסטרטגי. אני זוהר נתיב גולן, ובוידאוים הבאים אני אתן לכם טיפים שיגרמו לעסק שלכם לראות יותר טוב ולהפוך למותג גדול בתחום שלכם. והיום אנחנו נעסוק בשאלה איך לבדוק שהלוגו שלכם עובד. אם אתם בעיצומו של תהליך המיתוג לעסק שלכם, אתם בוודאי רוצים שהלוגו שלכם יצא מושלם. אז היום אני אלמד אתכם מה הפרמטרים שהופכים לוגו למותג מוביל. לוגו הוא הפרזנטור של העסק שלכם, ולכן חשוב מאוד לדייק אותו. נתחיל בבחירת הצבע. לכל צבע יש משמעות וכוח במסר שהוא מעביר. תבדקו שהצבע שבחרתם לעסק שלכם הוא לא רק צבע שאתם אוהבים, אלא גם צבע שמתאים לעיסוק שלכם. אז לדוגמה אדום. אדום זה צבע שמשדר כוח, תשוקה, שמחה וקצב, והתאים לעסקים שרוצים להראות נוכחות ועוצמה. ירוק לעומת זאת זה צבע שמשדר חזרה לטבע, התייחסות לסביבה, רצינות ויציבות. זה צבע מאוד מאוזן, והוא אפילו יכול להתאים גם לגברים וגם לנשים. תשימו לב שלירוק יש גוונים רבים, ואם בחרתם בירוק, תדייקו אותו למוצר שלכם. תנסו לבחור את הצבע המתאים למותג שלכם, וכמובן אתם מוזמנים לבחור ולשלב יותר מצבע אחד. בואו נדבר על הצורה של הלוגו. הצורה של הלוגו ממש משקפת את האישיות של המותג שלכם. אני אתן לכם דוגמה. אם הייתי מבקשת מכם לבחור צורה אחת להגדרה של העסק שלכם, ריבוע או עיגול, במה הייתם בוחרים? אם בחרתם עיגול, כנראה שלעסק שלכם יש אינטראקציה רבה עם אנשים. הוא גמיש בשירותים שהוא נותן, ויכול להיות שהעסק שלכם מפנק אנשים. לעומת זאת, אם חשבתם על ריבוע, העסק שלכם מדויק, יש לו נוכחות, והוא פועל לפי כללים מסודרים מאוד. אלו כמובן שתי דוגמאות. יש אין סוף צורות, וכמובן שאפשר לשלב קווים בסגנונות שונים. הרעיון הוא להקפיד שהצורה תתאים לאופי העסק שלכם. שימו לב שהכלל הזה חל גם על בחירת סוג הפונט בו כתוב שם העסק שלכם. האם הפונט מעוגל, ישר וכו'. וטיפ אחרון, תבדקו שהלוגו שלכם עובד בכל גודל. חשוב לזכור שלוגו צריך לעבוד בכל גודל ובכל מצב. לפעמים אנחנו נדפיס את הלוגו שלנו על שלט גדול לחנות, במודעה, ברולאפ, אבל הוא גם יכול להופיע ממש בקטן. אז לפני שאתם מאשרים את הלוגו, תעשו בדיקה איך הוא נראה בגודל של 2 סנטימטר. האם הוא קריא? האם כל הפרמטרים ברורים? האם הוא עדיין משדר את מה שאתם רוצים? עכשיו אני מחכה לשמוע מכם. איזה צבעים בחרתם למותג שלכם ועם איזה צורה העסק שלכם מזוהה? אתם מוזמנים להשאיר את התגובות למטה, מתחת לסרטון, ואם אהבתם את הוידאו הזה, עשו לי לייק, שתפו אותו עם החברים שלכם, וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. ואם עדיין לא קיבלתם את סרטון ההדרכה שלי ל5 הטיפים למיתוג נכון, שיביאו את הלקוחות הרלוונטיים לכם, היכנסו ללינק שמופיע עכשיו על המסך, והורידו לעצמכם את המתנה. אני אראה אתכם בוידאו הבא. ביי! אני אלמד מה הפרמטרים שהופכים לוגו למותג מוביל. לוגו שחשוב מאוד לבדוק בעיצוב לוגו. נתחיל בבחירת הצבע שאפשר לשלב בלוגו.